אז לסיום אני רוצה להזמין את רמי ברוך לשני קטעים, מקרום והרטיטי את ליבי. קודם כל, באמת זה ערב מרתק, אני מאוד מאוד נהנה, אז תודה לכם. ויש פה כמה שקוראות מאוד יפה. מתחיל קצת לאיים כבר. קרום, שם, השם עצמו הוא כבר מאתגר. אגב, כשחקן אני יכול לומר לכם שלשחק את קרום זה תפקיד כפוי טובה. כי בא לי לשאול את חנוך, איך, למה קראת למחזה קרום עם הגיבור אוטוגטי? כי המשימה שמוטלת על קרום זה לאחר שהקהל נוסע יחד עם טוגטי ועם הסיפור הרגשי שלו, שאגב מסתבר שהבעיה שלו נפטרה, מסתבר שמדענים מצאו סוף סוף תשובה לשאלה שהוא כל הזמן מתחבט בה, מתי כדאי להתעמל, בבוקר או בערב. וממש לפני שבוע שבועיים נאמר שכנראה בערב. אז כזה, אני היחידי שצעק מול הטלוויזיה, יש תשובה, טוגטי, יש תשובה, ואף אחד לא הבין על מה אני מדבר. קרום חוזר מחוץ לארץ. זאת אומרת, הוא כבר אחרי הניסיון שלו להצליח בגדול. והוא אומר לטוגטי, לחברו טוגטי, אני רוצה לחיות בבית לבן מחוץ לעיר, לכתוב ספר, רומן על השכונה הזאת, לעשות ממנו כסף ולעוף מכאן. תודה לכם, הייתם כאילו המוטו של כתיבת הספר, אבל אני לא חלק מכם, אני... וכל אנשי השכונה הזאת, שזה בעצם השכונה שבה הוא גדל, זה די המחזה שכתוב על שכונת שפירה, שם חנוך גדל, הם מגיעים לקולנוע. והוא משתמש בקולנוע כמטאפורה יוצאת מן הכלל, אחרי שכולם מתיישבים ונמרח להם החיוך הקסום של אנשים שמתבוננים בסרט שעל המסך, קם קרום ואומר, מקרין הסרט, אחשך את האולם, שלא נראה אחד את השני ולא נאלץ להביט זה לזה בעיניים. ועכשיו, הראה לנו סרט. שיהיה קל, מרתק, ומלא צבע, שיהיו בו אנשים יפים, לבושים היטב, ובחורות יפות וערומות, בתים, מוקפי גנים ומכוניות מבריקות ומהירות. ואנחנו נשב בחושך, ונדביע בו את הצער והאלבון של חיינו, ונדמה בליבנו שאנו האנשים היפים, ואיתנו הבחורות היפות הערומות, ושלנו הבתים היפים מוקפי הגנים והמכוניות המבריקות המהירות. סרט קולנוע, פס רוטט של אור, בך תלויה כל תקוותנו, ובך מקרין הסרט, היושב מעל לראשנו, ומעניק לנו תמורת 10 לירות לאיש, שעתיים של חיי אמת בתוך השקר של חיינו. הסרט נגמר, ואז הוא אומר להם, קומו אנשים עלובים, הסרט נגמר, תתביישו לחיות. כל הזמן אמרתם פה, רמי יקרא, רמי יקרא, אז אני חייב גם לקרוא. אז עכשיו אני... אסיים באמת את ה... אני מבין את כל הערב. בסופו של דבר, אמו מתה. ואז הוא עומד מול גופתה שמונחת על העגלה ליד הבית. קומי לתחייה, נבלה יקרה. והאירי בי מחדש את אמונת ילדותי שכוחותייך הם בלתי מנוצחים. קומי, את שהולדת אותי וגידלת אותי ועלייך שמחתי שיום אחד תגאלי אותי, שיום אחד תקראי מסכה
ומאחורי חזות הסבל והשממה התגלו פנים של אושר, ואנחנו נצחק, נצחק על החלום הרע שחלמנו. קומי אמא, והיכנסי הביתה להכין לי ארוחת צהריים, כי אפשרות אחרת אני לא מקבל, לא מקבל, לא מקבל. לא, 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 עוד לא, עוד לא. לבכי כזה אני עוד לא בשל, לא. יש זמן לצער נורא כזה, ואני עוד לא מוכן. יותר מאוחר. צריך להתכונן, צריך לאסוף כוחות, לאכול טוב, לישון טוב, להתעמל כל בוקר. צריך להפשיל, צריך להתחזק לקראת היום הזה. היום הזה יגיע, ואני אפרוץ מסערת רגשות גדולה, וגל בכי אדיר ישטוף אותי. וכל מחילות הנפש תיפתחנה, ואני אבכה ואבכה על הכל, על אמי וחיי ואהבותיי, ועל הזמן המבוזבז שלא ישוב, ואני אפרוץ לעולמים את המחנק, ואז אהיה טהור ורענן ביום הזה, שאני מאמין שעוד יגיע. טהור ורענן ומוכן סוף סוף לקראת החיים. תודה רבה לכם. רמי, בשם התוכנית לפסיכותרפיה, החלטנו שמגיע לך גם תעודת אוניברסיטה. ודוקטור כבוד, בוודאי. על פועלך כשחקן ענק, על תרומתך לתרבות העברית. תכף תשחק על כל מה שאני אומרת. לא, להפך. אוקיי. חנוך לוין יש לו קטע שנקרא בראבו. הולך אדם ברחוב ופתאום מישהו צועק לו בראבו. בראבו? על מה מגיע לי בראבו? על זה שאני אכלתי ארוחת בוקר? על מה הבראבו לכל הרוחות? אולי בעצם מגיע לי, מה? למה לא? למה לא? והוא מקים את ההורים שלו מהקבר, והוא עושה טקס שלם, ונותנים לו את התעודה, והבן אדם מתקרב, מתקרב, והוא צועק, אברמוב! שהוא קרא למישהו אברמוב. אומר, לפחות הייתי אברמוב. היינו עוצרים, מדברים קצת, מחליפים איזו מילה, אפילו לא אברמוב. אז מה, מה? לשחקן אברמוב באהבה.